מה המצב, בני אנוש, אכל 2-3, אכלתי אך בראש ואני אחשוורוש, אויה, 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 נקודה קום, נקודה ג'ומב, נקודה מה נסגר, נקודה מה המצב. זה הפתיח. תגידו לי, אתם פעם, יצא לכם, אני אספר לכם מיומנו של, של צייר. אני ציירתי פה איזה פנים, דיוקן מה שנקרא. עכשיו הדיוקן מסתכל עליי ככה, ככה, פה, בכיוון הזה של האף. עכשיו אני מצייר, זה לא יוצא, זה לא יוצא, זה לא יוצא, זה בצבעים, אז צריך לעשות אור וצל, ומשהו בצורה אני לא תופס אותה. אמרתי, טוב, בוא נעצור, בוא נבדוק, בוא נמדוד עכשיו, בוא נמדוד. כמה הנחיריים, באמת, כמה הנחיריים לוקחים מגודל האף, מפה, מלמטה שלו, רואים? ידעתם שזה כמעט לפעמים, לפעמים חצי, כן? אבל חשבתם על זה פעם, אז אני מתעסק, ואני מודד את המרחק בין פה לפה, וכל אף זה משתנה. ואני אומר לעצמי, מה נסגר עם החיים שלי? ואז אני שומע תשובה. פתאום באה לי בת קול באוזן שאומרת, גומבי, תמדוד את זה פעם אחת, תמדוד את זה פעמיים, תדע את הפרופורציות, ואז שתרצה לצייר את זה פעם הבאה, יהיה לך טיפה יותר פשוט. ואני אומר, או יהיה, אל תזלזל בשלבים, בצעדים קטנים קטנים שאתה עושה בתוך איזשהו פרוסס. פעם זה הנחיר, פעם זה האישון, פעם זה פה, איך קוראים לזה? teardrop, איך קוראים לזה? כיס הדמעות, אתה צריך למדוד אותו. ידעתם שבעין, שימו לב, יש את הכיס הדמעות יותר נמוך מפה, מהחיבור הזה, בקצת. אבל אם אתה מצייר את זה לא נכון, זה קטע בציור, שישר העין רואה את זה, אבל היא לא יודעת למה. ולכן אלו דברים צריך לשים להם לב. ועל זה נאמר, אויה. עכשיו, נושא ב', ההופעה היום בערב. איך אתם מתרגשים? אני לא יודע מה נסגר איתי. לא יודע מה נסגר איתי. מקווה שיהיה טוב. כלומר, כשאני עולה לנגן עם הגיטרה, אני אף פעם לא יודע מה יהיה. Because my fingers goes whatever they want, you know? My fingers goes whatever they want. I can tell them, look fingers, we're gonna sing the song Tel Aviv Aza. And the fingers tell me, all right, Jumbi, Tel Aviv Aza, it's okay. And suddenly, they start to play whatever they want, you know? So, that's what's gonna be. עד כאן הייתה הקדמה באנגלית. אני מחזיר את השידור לעמדת השיגור אי שם בבאר שבע, בירת הנגב, אשל אברהם, אוכל שתייה, לינה. ביי ביי.